חבר'ה. לפעמים אני מרגיש שאני צריך להתנצל שיש קריסמס, כי אני מרגיש באמת שזה חתיכת כמות של שעות לעבוד משבע בבוקר עד 22:00. זה מזכיר לי בדיוק את הקריסמס מלפני 2-3. רבותיי, אני אומר לכם, באמת, יש לנו תקופה של 3-4 חודשים קשים. אנחנו יודעים שהכסף זה לא הכל. אנחנו יודעים שיש לנו משפחות, אנחנו יודעים שיש לנו ילדים, אנחנו יודעים שיש לנו מחויבויות, אנחנו רוצים לראות את הילדים שלנו, לטפל בהם. כל אחד רוצה את זה. רבותיי, יש לנו עוד 67 ימי עבודה. פסיכולוגית, אני אומר לכם, אם תספרו את זה, זה קל. מחר זה יורד ל-66. ביום ראשון זה ירד ל-65 ימי עבודה. הכל זה קל, רבותיי. תיקחו את זה בצורה קלה, בואו נעבוד בהרמוניה, ותראו, פשוט שאתם תרגישו, כשאנחנו נגיע לקריסמס, תאמינו לי, אולי היום אתם מרגישים את הקושי, את הסיפוק אתם תרגישו בסוף. מהבוקר שהגעתי ב-10:30 בבוקר, מתנפל עליי. כן, אני מחפש אותי מהבוקר. אז הוא אומר לי, את לא עובדת, את מקלקלת צמידים, את הורסת לי, ותבין, 11 חודש אני עובדת כאן. אתה יודע, חיים, מה זה נפגעתי? התחלתי לצעוק, אמרתי לו, תודה, תודה, יא מניאק, 11 חודשים אני עובדת כאן, תודה שאני עובדת, וקורעת את התחת, ובכל הזדמנות שהייתה לי, חיים, מה זה נפגעתי? עד שהגעתי למצב של עילפון, מהעצבים, מהכעס. כן, הייתי במד"א, הזמינו אמבולנס וזה. הגעתי למצב של עילפון מעצבים. תשמע, לא חסר לי לא יד ולא רגע שיזלזלו בי. ואני חושבת שאני די הוכחתי את עצמי בשביל שיעריכו אותי ולא יגידו לי נמאס לי ממך. חיים, אין לך מושג איך אני מבוגר. אתמול לא עצמתי עין, רק בכיתי, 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 ו... למה? בעלי אומר לי, תגידי, מה קרה לך? השתגעת, מה, זה כולה זה עבודה, אמרתי לו, זה לא עבודה, זה הקטע שלה, שאתה תורם מעצמך ואתה לא מקבל את החזרה, קיבלתי איזה זבנג. אמרתי, זהו, בעל לא עובד, והכל עליי, ואין אופציות אחרות באופקים, זה לא שאני יכולה להתפנק. יש לי הרבה התלבטויות, ככה זה, אז מה נעשה, אני אסבול? זהב, לא מאמינה. זהב. שור. זה קילו. זה קילו? כן. וואי, זה כבד. נכון, זה קילו. זה הרבה. ככה זה מגיע? ככה עובד. רגע, זה מגיע בצורה כזאת? כן. ובצורה כזאת? זה חמש קילו וזה חמש קילו. זה כבד. שור, זה כבד. אני מרגישה כמו דנה אינטרנשיונל שהחזיקה את הזה ונפלה. הצמידים האלה, שעושים פה, לאן שולחים אותם? לאן? לחנויות נראה לי. איפה? לא יודעת. אין לי שום מושג. לא שאלת אף פעם? לא. אז אני אספר לך. את הצמידים האלה שולחים לארצות הברית. כן. לחנויות הגדולות, הקולבויים הגדולים האלה. וכל צמיד כזה, את יודעת כמה הוא עולה? כמה? לפחות $1,000. כן. $1,000 זה הרבה כסף? בשבילי זה... פעם זה היה בשבילי המון. זה היה בשבילי משהו לא נורמלי. פעם באוקראינה. כן. שם כסף זה ממש... פה זה פרנסה בחודש.
את עושה בדרך כלל? את פה עם הצמידים? כן. אני לא יודעת, ציאנית נשמע לי מפחיד. את, זה לא משהו מפחיד? זה חומר רעים. זה חומר רעים? אז רגע, רגע, חומר רעים זה אם מים חמים עדים עולים, את לא יכולה לנשום את זה? נכון. יפה. אז רגע, רגע, רגע. מה לעשות? רגע, רגע, מוקד, את עובדת כפפות כי זה חומר רעים גם לידיים, זה מזיק לידיים. כן, אבל אני לא מתרגשת, אני יודעת למה. למה את לא מתרגשת? זה אסור לך לעבוד ככה, את לא צריכה גם מסכה? נכון, ואין מסכה. למה את עובדת בלי מסכה אבל? רגע, רגע, מותק, אני מפחד. זה יכול להזיק לי? מבחינה בריאותית, יכול להזיק לך לאחר שנים, לא... כאילו, גם בחשיפה של פעם אחת? אני לא יודעת. ואת עובדת גם את מה את פה? אני כל חצי שנה, 11 חודש, אני בחצי שנה עברתי בדיקות. אבל אסור לך לעבוד בלי כפפות ובלי מסכה, נכון? זה נכון, זה מה ש... למה את עושה את זה? יש מצבים שאני שמה. הגוף התרגל. בהתחלה סבלתי, הייתי עם הרבה נתקפת באסמה כאלה. כשהיה יותר מ-14 שעות בתוך חדר כזה, ואת יוצאת פתאום לאוויר העולם, לבחוץ, את פתאום מרגישה כאילו איזה קוצר נשימה. הייתי סובלת תקופה, הייתי חולה תקופה, והגוף קיבל את זה. אז היום אני, כל מה שאני נוגעת, כל מה שאני נושמת, לא מפריע. דוגמה, את תבואי, תיכנסי, תחנקי מהחדר הזה. אני למשל נכנסת, אני לא מרגישה מה שאנשים מרגישים. כי הגוף כבר התרגל. אבל מותק, אסור לך לעבוד בלי מסכה. למה את עושה את זה? כי כל שנייה אני צריכה לצאת ולהוריד לשים, להוריד לשים, ממש לא נוח. אבל את מזיקה לבריאות שלך ככה. זה נכון. אבל מצד שני אני צריכה גם את העבודה. אז זהו, את לוקחת חמצן. אני שופחת אותו, תראי את הבועה הזה, ואני צריכה לסגור ואתם צריכים גם להתרחק. כן, תסלם, תסלם, תסלם. רגע, רגע, את לא יכולה לסלם. הוא לא יכול לצלם כי אם זה יקפוץ, זה עלול גם לסכן אותו. צריך להתרחק. בדיוק. רגע, רגע, זה מסוכן! זה לא מסוכן? הפתיחה שאת פותחת והאוויר שאת נושמת זה בדיוק כמו שאת מערבבת את החורים. מסוכן, כל דבר מסוכן היום בחיים. גם לכן, האוויר שאת נושמת בחוץ זה מסוכן. לא, האוויר שאני נושמת בחוץ לא מסוכן. כמו חמצן, אני נושמת, אני קולטת, הכל בסדר. לא, בסדר. זה הצהוב שאת אמורה לקבל בצמיד. זה עוד יש בו ציאניד? אמת. אחרי שטיפה ואחרי זה, הוא עדיין נשאר בצמיד. זה זהב. עכשיו, זה את מייבשת אותו. כן. הולכת לניסים, אומרת לו, קח מה, בוא לי כמה קרה. איפה ניסים? בוא נלך לניסים. מה אני אומרת לו? ניסים, קח? לא אמרו לי כמה קרה. ניסים, קח? לא אמרו לי כמה קרה. אם זה צריך לעבור לרינה, זה מה שאני צריכה להגיד, אוקיי. ניסים, קח. תודה. אני עשיתי את זה. כל הכבוד. אני אמרו לי לתת לך את זה, אבל לא אמרו לי כמה קראת. אוקיי, זה עשר קרה. אני לא יודעת כלום. אני לא יודעת אם צריך לתת את זה לרינה או לך. רק לי. רק לך? רק לי. ומה תעשה עם זה? ירכיבו וזה יכול להיות. ומה נראה לך? עשיתי עבודה יפה? יפה מאוד. כל הכבוד. אולי נכנס לך לעבודה אצלנו. אתם מאזינים לדידי בביקיני עם דידי הררי, כאן ב-103 FM. כל יום, 2-4. ויש לנו כמובן עוד כמה דברים בהמשך, וגם פיה מזוהה וטובה שתעשה היום טוב. אני רק אוכל לומר לאנשים בדרום הארץ, זה מה שאני מוכן לגלות כרגע, לאנשים בדרום הארץ. חכו בערך 20 דקות ותהיה לכם תשובה לזה, ב3:15 בערך. מיד חוזרים. יו יו, יוצאים לפרסומות. אז זה כבר. פי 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 מיליון. זה לבן, זה צהוב. אלן. כמה שנים את עובדת פה? עוד 104 שנים. עוד 104 שנים. תגידי, ואת עובדת פה מ-8 בבוקר, אני מבינה בעונה החמה, שזה החודשים האלה כבר חצי שנה בערך, נכון? כן.
בעונה החמה את עובדת מ-8 בבוקר עד? עד 10, 9 וחצי. איך את מרגישה עם זה שאת לא נמצאת עם הילדים שלך? מרגישה שאת לא בסדר, אבל כשאני בבית בשישי שבת, אני הולכת איתם לטייל, אני יושבת איתם, מדבר איתם. כשאני הולכת בעשר, הם יורים, אז קצת משחקת איתם, עולים לישון. איך את יכולה לשחק עם ילדה בת 3 בשעה 10 בלילה? בגלל שהם לא יושנים בלילה. הם לא הולכים לישון בלילה? הם מחכים לך? הם מתגעגעים אלייך? מתי הגעת לארץ? לפני 7 שנים. לפני 7 שנים עלית מהודו? בת כמה היית? בת 16 וחצי. בגיל 16 הכרת את בעלך? כן. בגיל שנה אמא שלי נפטרה. כשהייתי בת שנה, אמא שלי נפטרה. וכשהייתי בת 12, אבא שלי נפטר. אז אין לי משפחה, אין לי קוראים. אבל דודה שלך היא כמו המשפחה שלך? כן, דודה שלי היא אמא שלי, אין לי דודה. אמא שלך. אני לא אומרת דודה, כל הזמן אמא. ואבא, את... אבא אני מכירה, כן. את הכרת את אבא. התגעגעת אליו? כן. היית רוצה שאבא יראה אותך עכשיו? בהיריון, שלושה ילדים? כן. השמיים כחולים, השמש זורחת וציפורים מצייצות. זה כמו מעידות על התחלה חדשה ואופטימית. אני יושבת כרגע לבדי, ומחשבות עולות במוחי. מה יהיה עליי ולאן אני הולכת? הרי שלעבוד במפעל זה לא היה חלום חיי. הגשם היורד בפתאומיות מביא אותי אל עולם המציאות, ומחזיר אותי לרגעים של שגרה יומיומית, לקום ולעבוד מן המניין במפעל כמו שאר הבנות. היום עבר כל כך נחמד מאתמול. אלוהים, אני לא רוצה להגיע למצב של ירידה. תן לי את הכוחות להמשיך ולהאמין, כי אתה הוא תקוותי. אלוהים שבשמיים, אתה העד שהייתי טובה בעבודה ויחזבו אותי. אנא שמור עליי במרומים, ותן לי הצלחה להגיע לשאיפות חיי. אני ראיתי אותך קודם ותשאלת את כותבת שם, ופה. עוד באמצע שעות העבודה. נכון. יצאתי. למה יצאת? כי הייתי זקוקה לזה. פגישה מועקה קצת במפעל בזמן האחרון, כי כל מה שקרה, ומלוות, וכל השיחות עם המנהל. והייתי במצב של ייאוש. מה את כותבת בנייר? זה שהתחלתי לעבור את ה... הפונות האלה, את הדיפרסיות האלה למיניהן. והייתי פונה לאנשים, והייתי חושבת שהאנשים האלה שיעזרו לי, והייתי נזקקת, כאילו הייתי תלותית לאנשים, והייתי מספרת לאנשים. לא ידעתי מה נכון, מה לא נכון, לאיזה בן אדם לפנות. לא ידעתי כאילו להיוועץ עם האנשים הנכונים. כל הזמן הייתי פונה לאנשים, בוכה להם, וזה מחפשת את הנחמה. ואז אמרתי, רגע, סטופ. ישבתי יום אחד, ואז קיבלתי מין איזו התעוררות כזאת, אמרתי, רגע. הם לא יושבים ועוזרים להם, צוחקים עליהם, אומרים להם איזה מפגרת זאת, נכון? איזה מג'נונה, זורקים לי מילה במפעל מג'נונה, איזה מפגרת, איזה זה. ישבתי, אמרתי, רגע, אני מפגרת? איזה מפגרת אני הולכת, מספרת לאנשים מה עובר עליו. בוא נדבר לנייר, בוא נדבר לבורא עולם. הוא מלמעלה, הוא מעלינו מעל כולם. מתי הגעת לעבוד במפעל? שנה שעברה בדיוק בלחץ. האמת, עבדתי בהמון המון המון מקומות. התחלתי מאריה תופר, קידה, ומסוכנת נדל"ן, והייתי קופאית, והייתי מוכרת. יש לי ניסיונות בכל מה שאת רק לא רוצה. אבל כמה את? 27.
27. על ההיסטור, 3,000 עבודות, קיבלת לעשות 3,000 מקצועות. רציתי לדעת הכל שלי, כאילו גם כש... היה קל ללמוד את כל המקצועות האלה? כן. זה קל? כל דבר עברת בקלות? בקלות. פעם האמנתי רק בכישלונות. אבל אמרתי לך, במשך הזמן לא האמנתי באנשים. התחלתי להבין שככל שאת מעריכה את עצמך, ככה מעריכים אותך. איך הפקתי והגעתי למסקנה הזאת? כשהתחלתי לעבוד מהעבודה לעבודה. הייתי אומרת, רגע, התקבלתי לפה. בואנה, גם התקבלתי לפה. זה נותן לך ביטחון, שאת מתקבלת לכל מיני מקומות ומצליחה... אז אני אומרת, אז אני כן שווה משהו. למה אנשים אומרים שאני אפס? איך נסעת אתמול לבית? נסעתי באוטובוס. בעלך לא בא לקחת אותך? לא יכול, הוא סיים נורא מאוחר, בשעה 8 הגיע והיה גמור לגמרי, חבל על הזמן. לא, אני יצאתי עם הילדה, טיילתי קצת. חזרתי, כן, מה אני אעשה? כן, כל היום בבית. כל היום בבית, אז בערב יצאתי איתה קצת, לטייל בקניונים, אני יודעת. זהו. כמה לקחתי מכאן? לא לקחתי כלום. הוא בסיכוי למשלוח. את תחזירי בבקשה את הכל. בבקשה. עוד מהכיסים. וזה שעל היד שלך, אוקיי, אנחנו נתחשבן אחר כך. אחר כך נתחשבן. כמה זה עולה? זה המחיר של ה-2,000 ש"ח. תסתכל איזה צמיד יפה יש לי, תגיד. היית קונה לאשתך כזה? זה לא יקר. כמה זה עולה? אם את לא שמה יהלומים, זה לא יקר. כמה יכול לעלות? 1,000 שקל, 800. עכשיו היא אמרה לי 2,000, עבדה עליי? מי? אורית. תלוי לי מי. יאנו, בשבילי 2,000? ככה, כן, לפני. לא. אם תיכנסי ליוסי, הוא יוריד לה. אתה רוצה יותר חופש? אני נראה קצת שחור. נראה קצת שחור. אני אגיד לך מה קרה, פתחתי... לא. נכנס תמיד לתוך המגירה גדולה, בתוך השואב. עשיתי את המגירה, כל הזבל נפל מלמעלה. עליך? אכלתי אותה, כן. גם התמיד נכנס לך השואב, צריך לפתוח את המגירה, להוציא אותו. אז כל הזבל נפל מלמעלה, כל הקורא עכביש. כל יום את שומעת דידי הררי? כן. למה? מה? את כל כך אוהבת? מלא רבנים יש בדרום, אבל לא רק רבנים יש בדרום. למה? מה יש בדרום? אני רוצה להגיד עוד דבר שיש בדרום. בדרום, באופקים, גונבה שמועה לאוזניי, וזה במסגרת הפייה המזוהה שלנו, גונבה שמועה לאוזניי שבאופקים יש מפעל שקוראים לו ג'אפה גולד. זהו מפעל שמייצר תכשיטי זהב קטנים וחמודים בקופסאות הלבנות האלה שאנחנו מכירים לייצוא מהארץ לחו"ל. תכשיטים קטנים וחמודים. ויושבות שם 150 נשים במפעל ג'אפה גולד יום יום ועושות תכשיטים. עד כאן הכל יפה. אממה, מה מיוחד במפעל הזה? נשים טובות. נשים מקסימות. לא רק זה, כל יום, כך גונבה שמועה לאוזניי, בין 2-4 בדיוק. כל אחת שולפת מתחת לשולחן העבודה שלה אוזניות, מתחברת לאוזניות, ומרגע זה ועד לשעה 4, כל המפעל מקשיבים לדידי בביקיני ביחד. אז קודם כל, ג'אפה גולד, אתם שומעים אותנו עכשיו, בנות, אתם שומעות אותנו בג'אפה גולד. כן. דש חמה גדולה, גדולה, גדולה לכם. ותודה רבה שאתם שומעות אותנו, ואני מקווה שאנחנו עושים לכם כיף. דבר שני, אני רוצה להעניק לכל 150 העובדות, את שומעת אותי? כן. לכל 150 העובדות בג'אפה גולד, משקפי שמש מדהימים, מגניבים, NBA, מתנת אופטיקה הלפרינג, רשת המשקפיים הזולה במדינה, זה לא אומר, המשקפיים האלה שווים מאוד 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 מאוד, ומתנה לכולם. עכשיו אני רוצה לראות את כל המפעל, יושב, עושה פשוטי, עם שעה. תגידי, גרת במקום אחר חוץ מאשר באופקים ובירושלים בפנימייה? כן. תל אביב, ופה. גרתי ב... התחלתי ככה מבת ים, אצל הסבתא, אזור וחולון.
היה לך כיף את הערב? כן. מבחינת אנשים, הוא לא אכפת להוא מה הוא עשה, לא אכפת לזה. תמות שם אפילו בבית, לא ירגישו. נו, זה כיף? זה כיף. זה כיף. הדבר הכי יתחיל בית. איזה כיף זה. לא כמו אנשים כאן, את שומעת, רק חסר שיזריקו לך איזה מזריק, נכנסו לך לברידים. יו, איזה כיף, אין פרטיות. פה, שמעתי מה שמעתי, באים אליי עד הבית, בשביל לספר לי איזה סיפור שבכלל על איזה מישהו, וזה מעניין, וזה, אני ב-11 בלילה, מחכים לי אנשים בגינה. אבל זה לא עושה הרגשה טובה שאם קורה לך משהו מיד. לא. אני, אם היית שואלת אותי, הוא כמה אני מצטערת שלא, ההורים שלי לא עברו לתל אביב, אני חושבת שהקו וראייה שלהם הם שונה. ותמיד שהייתי גם נכנסת למקום בתל אביב, תמיד ידעו שאני מהדרום. כתוב עליי על המצח. כתוב עלייך פה אופקים? וואלה. היו אומרים לי, תגידי, את רואה, בגלל הביישנות, או לא יודעת מה, הייתי אומרת, לא, איך יודעת? ואני לא פשוט לבוש תל אביבי. אני באורגינל, וזה, פה. הייתי עושה שטויות קאוקו הכינה רק כדי להשתנות. אולי לא יזהו שאני מאופקים, אבל היו יודעים שאני מהדרום. אולי לא מאופקים, אבל באר שבע שדרות אופקים. אז למה חזר? קודם כל, אני באה מרקע דתי וגרתי עם בנות. זה לא הסתדר מבחינת כמה שניסיתי לשנות את עצמי, זה הקטע של האמונה והדת, היו הורגים אותי. כי חייתי על זה, ואימא... ושבתות, וזה היה חסר לי, כל הקטע של השבת, הקידוש. אימא שלי, זה המקום שגדלתי בו, ההורים, זהו. J-I-N, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Well, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. I love the J-I-N-G-L-E bells. דני, 49, חסר עוד אחד. אבל אני המנחה, אני לא צריכה להיבדק. כן, אבל אני המנחה, מה קרה לך? אני מה, אני גונבת לך דברים? לא, מה, אני לא רוצה, היא נוגעת לי. לא רוצה. לא, אני לא משחררת אף אחד. צריכה לעבוד בדיקה. ממש, בדים. מה בדים? כמו שצריך, כמו שאת בודקת כל עובד. חייב. טוב, נו, יאללה. מה? מצפצפת, את צריכה להתפשט, אני מצטערת. מה מצפצפת? לא מצפצפת. מה את רוצה? לשיפו, פו. שלום. אורית, מה אני עושה איתה? מה? מה מצפצפת? מצפצפת, מה? אני אחביא את זה פה. אני חייבת לבדוק. הנה, תקלי. אני לא יכולה. אין, אין. מה את רוצה שהוא יפטר אותי? וואו. איי. יש לנו כאן... חשבתי לשלם שכר דירה. אני אצטרך לעבוד בשביל זה כנראה. אוקיי, תודה רבה. שבע, 14 וזה, נראה לך שזה יחזור על אותם מספרים? זה מספרים של בעלך.
איזה בעלי? עם המזל של בעלי עדיף שלא נשים את המספרים שלו. עדיף לשים מספרים נורמליים. בוא נעשה את הקו חשיבה שלנו, מה היה שבוע שעבר, ונגמור עם זה. אין בעיה. תגיד, אורן, בכלל דורון, אם היינו זוכים, מה אני ואתה עוזבים את ג'פה ועוד באופן מקום? אני את המפעל עוזב בחיים. אפילו אם אני זוכה, אני לא עוזב. איזה, אתה מדבר שטויות. חלום שלך זה לברוח מהצמידים ומהגומי. בעל הבית כמו יוסי לא עוזבים. יאללה, מה פתאום? היי! ראית סוף סוף הוא הביא אותי להימלות איתו לא טוב. מה אמרנו? 21? 31? אני מלא כמה מספרים, אתם מעזירים את החג. ומה הפרס השבוע? כמה? 17.5 מיליון. בסדר, כסף קטן. יחד עם הבול. 17.5 מיליון לא היית עוזב את ג'פה? מה זה היה עוזב? אני רק רוצה שאני אעזוב את ג'פה, לא יודע למה. אני היית עוזבת? הוא אומר שהוא היה עדיין ממשיך לעבוד שם, את מאמינה לו? אני לא מאמינה. אל תאמין. אני בטוח שאברח עם הקטן. דקה אחת אני לא נשארת. דקה אני לא נשארת באופקים. מה יש לחפש פה? אני עובדת ורע לי. קל וחומר אם אני אזכה, אני אשאר פה? בכלל לא. של שתיים אבל. טוב, מירי. מירי, אני יכולה לקבל רק את זה או שאני לא חייבת את הטופס הזה? לא חייבת כלום, יש פה העתק. אם אנחנו זוכים שיהיה לי את העתק. יש לשתינו. את מקבלת את הכסף, את מקבלת את הכסף. אם את זוכה, את מקבלת את הכסף. הזכייה? חושבת שתיתן לי את הראשון שלי. לא לדבר למכתבים, לא לשפוך את הלב לאנשים, לא לשלם פסיכולוגים יקרים. אני חושבת שהזכייה הייתה עושה אותי קונה את האנשים בכסף. כסף יכול לשנות לי את כל החיים. מבחינה בריאותית, כסף היום, כשהגעתי למסקנה שבלי כסף בן אדם לא שווה כלום. לא מסתכלים עליי. I don't need to fly 5,000 miles to interview some white cop killing black folk. What do you want me to say? Yes, I knew. Africa! You'll never be able to say, I didn't know again. Africa! I'm making a lie. She should have said, but yes, I'm out.